אני נחום אמבר. אתם יודעים שאני שלחתי לאירוויזיון לפני 25 שנה שיר ולא תפס. אחרי 25 שנה אפשר להגיש את זה לאירוויזיון. עכשיו אני מגיש את זה לאירוויזיון, ואני החלטתי ברשותכם לשיר לכם חלק מהשיר כמה שאני זוכר. קוקוריקו תרנגול, קוקוריקו תרנגול, קוקוקו תרנגול גדול, קוקוריקו תרנגול. קמתי בבוקר, פקחתי את עיניי, אמרתי תודה לאלוהי על יום שבו אני חי, יום חדש בחיי, יום חדש בחיי, יום חדש בו תקווה לכל. קו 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 תרנגול. זה בינתיים. אתם רואים מה זה השיר? זה השיר שהתרנגול קם מוקדם בחמש בוקר, אומר לאנשים תקומו, למה אתם לא תשבו בבוקר? מה זה? זה סימן של השיר. נהדר. תודה רבה. תודה רבה, ותעזרו לשיר להגיע לאירוויזיון. ואני מגיש את זה לאירוויזיון. כן. ותעזרו לנחום אמבר. אם אתם רוצים, תעזרו לי בבחירה שלו. תודה רבה. תודה רבה.